הסרטון הזה נסביר לכם על כיוונון של הקלפות צד. הקלפות נועדו לאגד את החלק הקדמי והאחורי ככה שהאפוד יישב בצמוד לגוף כמו חולצת דרייפיט, למנוע קפיצות ורעידות של האפוד בזמן תנועה. דבר ראשון זה שחרר את האבזמים האלה שבעצם מקבים את הצד. כל הכיוונון הוא מהחלק האחורי של האפוד. פותחים את החלק האחורי איפה שהפלטות נמצאות, ניגשים לקלפה, בחלק הפנימי אתם רואים יש אבזמים שדפוסים על רצועות. זה בעצם נותן לנו את המרחק ואת האורך של הקלפה עצמה. את הכיוונון צריך לעשות באופן שווה בשתי הצדדים, על ידי כך שבודקים פחות או יותר את ההיקף של הגוף ומכווננים ככה שזה יתאים. במידה וצריך לשחרר או להזיז ממה שקיבלתם, מושכים את זה כלפי פנים, ניגשים לאבזמים, משחררים אותם מהרצועות, מעבירים אותם לשלב שבו אתם רוצים להיות, ומחזירים את זה חזרה בפתח הפרח הזה. אותו כנ"ל בצד שני. את התיאום הזה כמובן עושים פעם אחת, לא 10 פעמים. לומדים פחות או יותר את ההיקף של הגוף, עם פלטות, בלי פלטות, ומכווננים את זה ככה שזה יתאים בצורה אופטימלית לשתי המצבים. כמובן שבצורה מבצעית צד אחד תמיד סגור, אין צורך לפתיחה ויציאה משתי הצדדים, צד שני הוא כניסה ויציאה של האפוד. בהצלחה.